הילד שלכם כל הזמן בוכה בדרך אל המקלחת כשהורדתם ממנו את הבגדים. מה, זה אמור להיות החלק הכי כיף ביום, לא? הם ערומים ואנחנו ככה מנשקים ומלטפים אותם, והוא צורח. הכנסתם אותו לאמבטיה והוא נרגע, ואיך ששלפתם אותו מהמים הוא שוב בוכה. באמת יכול להיות שזה קשור במערכת הפרופרספטיבית. מערכת הפרופרספטיבית היא מערכת החישה העמוקה. המטרה שלה היא למעשה להגדיר את גבולות הגוף, וגם להניע את הגוף בלי לחשוב. אם יש לכם ילד גדול, או שאתם רוצים לנסות את זה על עצמכם, עצמו את העיניים ותנסו לגעת באף. זו העבודה של המערכת הפרופרספטיבית. ילדים שיש להם חסך במערכת הפרופרספטיבית, הם למעשה לא מרגישים את גבולות הגוף. וזה מאוד מלחיץ אותם, כי תחשבו איך זה להתנהל בעולם בלי תחושה איפה היד שלי, ואיפה הפנים שלי, ואיפה האף שלי. ולכן, כשאתם פושטים מהם את הבגדים, הם נשארים ללא גבול ובוכים. אז הנה שני תרגילים מעולים שאפשר לעשות החל ממחר. לפני שאתם מפשיטים את התינוק, תעשו מגע עמוק, ממש ככה, על הגוף שלו. עברו במגע נוכח, מגע בטוח. אפשר לשלב תפיחות. ורק אחרי 5 דקות של עבודה של מגע עמוק, תורידו את הבגדים. עוד דרך זה לקחת כפפה ספוג וממש לעבור על האור. ככל שתרבו יותר במגע עמוק, הילד שלכם ירגיש את גבולות הגוף שלו טוב יותר. לפני שנצא בהצהרה שזה קשור במערכת הפרופרספטיבית, מאוד חשוב לבדוק שהילד שלנו יש לו שמש בלב. מה זה שמש בלב? שמש בלב זה למעשה ראשי התיבות של שינה, מזון ושגרה. אם הילד שלכם רעב לפני המקלחת, הוא יבכה. אם הילד שלכם עייף לפני המקלחת, הוא יבכה. ואם הילד שלכם נמצא במקום חדש כשתורידו ממנו את הבגדים, הוא יבכה. אז 3 הדברים האלה חייבים להתקיים לפני שבעצם נחשוב שלילד שלנו יש קושי במערכת הפרופרספטיבית.